שלום לכם. לפני כמה חודשים קיבלתי שיחת טלפון ממישהי שסיפרה שהיא בקשר עם אישה מאוד מבוגרת שצופה בשיעורים שלי, ומאוד רוצה לפגוש אותי. אני מתקשרת כדי לדעת אם זה אפשרי, ודרך אגב היא אמרה, מדובר בניצולת שואה. אם תסכים, זה מאוד ישמח אותה. ובת כמה האישה המבוגרת שאת בקשר איתה, שאלתי? היא בת 94, אמרה לי האישה. אז אני מצטער, עניתי לה, זה לא יתאפשר. למה לא אישה לה? בגלל הגיל שלה? ועוד איך אמרתי לה, ניצולת שואה בת 94 לא מגיעה לבקר אף אחד. מגיעים לבקר אותה, לכן אם תתני לי את הכתובת, בדרך להרצאה אני אסע לבקר אותה. כשהגעתי, היא ישבה בסלון, מוקפת באנשים שאוהבים אותה, ואמרה שלא הייתי צריך להגיע, שזה כבוד גדול בשבילה, ושהיא מאוד מתרגשת, ושבגלל שבגיל שלה כבר לא נשאר הרבה מה לעשות, כל מה שהיא עושה כל היום, חוץ מלאכול ולשתות, זה לשבת מול המחשב ולצפות בשיעורים שלי, ושאם אני רוצה אני גם יכול לבחון אותה. טוב, אמרתי לה, מבחן אני לא אעשה לך, כי חז"ל אמרו, מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך, אבל במקום זאת, אני מאוד אשמח אם תספרי לי על החיים שלך. אמרו לי שאת ניצולת שואה, וחשוב לי לשמוע את העדות שלך, גם כי אני עושה קצת בנושא, וגם כי בעוד כמה שנים כבר לא יישאר מי שיספר. וחוץ מזה, אישה בת 94 שעברה את השואה, יש לה בטח איזו חוויה מכוננת שנתנה לה את הכוח להגיע לגיל הזה. וכך סיפרה לי האישה. שמי שרה פיינגנבוים. נולדתי בהונגריה ועברתי הרבה בחיים. אבל את החוויה המכוננת שהייתה לי, אני זוכרת עד היום. זה קרה ב-1944 כשהייתי רק בת 16, בנר הראשון של חנוכה. המלחמה הייתה בעיצומה, ואני יחד עם עוד כמה חברות מפלוגות העבודה ההונגריות הידועות לשמצה, התארגנו לשינה אחרי עוד יום מפרך במפעל. ואז, במקום לישון, אחת הילדות שלפה מתוך התרמיל שלה נר צבעוני של חנוכה וגפרורים, ואמרה שהיום מדליקים את הנר הראשון של חנוכה. אפילו אחרי יותר מ-70 שנה, אמרה לי שרה, אני מתרגשת. חשבת פעם, מה ילדה בת 14 שמה בתיק כשהיא יודעת שלוקחים אותה למקום שממנו היא אולי לא תחזור? אז ככה, ז'וז'י לא לקחה תמונות וגם לא בובה או כרית, היא לקחה נר צבעוני של חנוכה וגפרורים. ואז סביב הנר הדולק ישבנו כמה ילדות שלא נשאר להם בחיים כלום, ושרנו בשקט הנרות הללו ומה עוז צור, וכשסיימנו, ז'וז'י סיפרה לנו על ארץ ישראל, ששם חיים יהודים בלי טלאי צהוב, ובלי שרודפים אותם, ושהצהוב היחיד שיש שם זה תפוזים, ושזו הארץ שהשם נתן ליהודים. ואז, בדיוק באותו רגע החלטתי, שאם השם יציל אותי, אני את החיים שלי אחיה בארץ ישראל. וכבר למחרת הבנתי שהקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלי. למחרת בבוקר, הודיעו לנו שאנחנו צריכות להתארגן ולהגיע לרכבת שתיקח אותנו. כולנו ידענו מה זה אומר ובכינו, וזה היה בדיוק ליד השאריות של הנר הצבעוני שהדלקנו אתמול, ומבין הדמעות שלי ראיתי אותו. אלא שאז בדיוק הגיע סרן הונגרי בשם לסלו אוצ'קאי, שהתברר כחסיד אומות העולם, ואמר את המשפטים הבאים, בדיוק כמו שאני אומרת לך עכשיו. ילדות יקרות, עשיתי כמיטב יכולתי, אמר לסלו, ניסיתי להציל אתכם, אבל אני לא יכול עוד לערוב לביטחונכם. אני את שלי עשיתי, נתתי הוראה לפתוח את בית הכנסת שלכם. לכו לשם ותתפללו לקדוש ברוך הוא שלכם. הכל כעת בידיים שלו. האלוקים של היהודים הוא אלוה הרב כוח, אמר הגוי. אולי הוא יוכל לעזור לכם. אחרי כמה שעות, הסרן חזר ואמר לנו שוב במילים שלו, ילדות יקרות, תחזרו לבית הכנסת ותודו להשם שלכם על זה שניצלתם. מאז לא ראינו אותו יותר. אחרי כמה ימים נגמרה המלחמה. זו החוויה, אמרה לי שרה, הכי חזקה שאני זוכרת. זה אולי קצת מוזר שדווקא עליה אני מספרת לך, אבל החוויה הזאת מול הנר הצבעוני של חנוכה הייתה חזקה אפילו יותר מכל התלאות והזוועות שעברתי. ואתה יודע מה היא אמרה לי? זה לא סתם.
אתה הרי נותן שיעורים, אז תגיד לאלו שמקשיבים לך, שכשהם מדליקים נרות חנוכה, שידעו עד כמה הם ברי מזל. שידעו שבשנת 1944 ישבה ילדה יהודייה מול נר חנוכה, ובכלל לא הייתה בטוחה שגם בשנה הבאה יהודים ידליקו נרות. שהייתי בטוחה שזו ההדלקה האחרונה של העם היהודי. תספר להם כדי שידעו שזה שהם זוכים להדליק נרות חנוכה היום, זה לא מובן מאליו. שידעו שאם אחרי כל מה שעברנו, עוד יש בעולם יהודים שמדליקים נרות, זה נס הרבה יותר גדול מנס חנוכה. שידעו שהם לא מדליקים נרות זכר לנס. שידעו שהם הנס בעצמם. שידעו שכשנס מדליק נר על נס חנוכה, זה נס הרבה יותר גדול. ואומרת לך את זה אישה בת 94, היא אמרה, שראתה דבר או שניים בחיים שלה. אין נס יותר גדול מזה. זה נכון, היא אמרה, החנוכיה שהדלקנו בה את הנר לא הייתה יפה או מבריקה, ובטח שלא הייתה מכסף. היא הייתה מפח עקום ומקומט, אבל האור שלה היה האור הכי יפה בעולם. יש בינינו, היא אמרה לי היום, הרבה מחלוקות. אני שומעת חדשות, יש מריבות, יש גם פוליטיקה, אבל אחרי הכל, אם יש עוד בעולם יהודים, גם אם הם רבים וגם אם הם מתקוטטים, הם עדיין, אמרה לי, שרה, החנוכיה הכי יפה שיש, כמו זו שהדלקנו בשואה. זה יפה, אמרתי לה, וזה גם כתוב במפורש במדרש, על הפסוק, קומי אורי קיווה אורך, ועל זה כתבו חז"ל, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, עשינו לך מנורה בימי משה וכבתה, בימי שלמה וכבתה. מכאן ואילך אין אנו ממתינים אלא לאורך. לא קצת קשה, שאלתי את שרה. אם המנורה של משה כבתה ושל שלמה כבתה, אז מאיזו מנורה ידליק הקדוש ברוך הוא את המנורה כשתבוא הגאולה? מהחנוכיה שלנו. היא אמנם לא הכי יפה כמו שאת אומרת, וגם לא הכי מבריקה, אבל למרות הכל, גם אם היא מקומטת וגם אם יש בה כתמים, האש עדיין דולקת בה. לכן, כשיבוא זמן הגאולה, רק מהאש הזאת השם ידליק את המנורה מחדש. כי חנוכיה של נס, כמו שאמרת, מדליקים רק מאש של נס. חנוכה שמח.